ישנה מחלוקת מפורסמת בחז"ל. מה עדיף? האם גדול מצווה ועושה? או שאינו מצווה ועושה? יש מי שאומר, גדול מצווה ועושה. מי שמצווה ועושה את המצווה מתו מצווה, יש לו מעלה. כי אתם יודעים, מים גנובים אם תקו. אדם שהוא לא מצווה ועושה, אז הוא מרגיש אין עליו בעיות עם זה. כשהוא מצווה, שזה משהו טבעי באדם שיש מרדנות. קשה לאדם לקבל ציווי. לכן הוא אומר, גדול מצווה ועושה. רק מי שמצווה ועושה את המצווה, מתוך מצווה, יש לו מעלה יתרה. מה שאין כן, יש מאן דאמר שסובר, לא. גדול אינו מצווה ועושה. הוא לא מצווה ומעצמו הוא מתנדב לעשות, יש לו מעלה יתרה ממצווה ועושה. נכון, להלכה נפסק, שגדול מצווה ועושה. אבל בכל זאת מחלוקת ישנה. הנה, אברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. כך חכמינו אמרו שאברהם אבינו קיים את כל המצוות עוד לפני מתן תורה. אבל מצווה אחת הוא לא קיים. מצוות ברית מילה. הוא המתין איתה עד שהשם ציווה אותו למול את עצמו. ונשאלת שאלה, במה שונה מצוות המילה מכל המצוות? למה כל המצוות הוא קיים ומצוות מילה הוא לא קיים? אז בשלמה, מובן הדבר. לפי אותה דעה שסוברת, גדול מצווה ועושה, מובן למה אברהם אבינו המתין למצוות מילה עד שנצטווה מאת השם. כי כל המצוות, אם הוא יקיים אותם, גם אם הוא יצטווה מחר, ימשיך לקיים אותם אחר כך בתור מצווה ועושה. אבל ברית מילה, אם הוא היה מל את עצמו לפני שנצטווה, כאשר יצטווה על מצוות המילה, הוא כבר יהיה מהול כבר. ואז לא יוכל לקיים את המצווה פעם שנייה. לכן אברהם אבינו המתין עד שיהיה מצווה ועושה. אבל לפי המאן דאמר שסובר, גדול שאינו מצווה ועושה, ממצווה ועושה, היה ראוי אברהם אבינו להזדרז מאוד מאוד למול את עצמו, בכדי לקיים את מצוות המילה במצב של אינו מצווה ועושה. למה אברהם אבינו לא מעלה את עצמו? קושייה גדולה לאותה דעה של גדול אינו מצווה ועושה. ידועה השאלה הזו בשם הרב מבריסק, והוא תירץ כך, שלפני שאברהם אבינו נצטווה על ברית המילה, האורלה לא היה לה שם של אורלה, ולכן ממילא הוא לא יכול לחתוך את בשרו סתם, הרי אדם חובל, אסור לו לחבול בעצמו. מתי ברית המילה, האורלה בבשרו, נפכה להיות שם אורלה? כאשר השם ציווה למול, אז האורלה נפכה להיות בשם אורלה, ואז ממילא יש מצווה לחתך את האורלה. לכן אברהם אבינו לא יכול היה לחתוך את האורלה לפני שנצטווה, כי אז היה רק סתם חובל בבשרו, ולא היה הדבר הזה בשם אורלה. רק לאחר שנצטווה, לכן נהפך הדבר להיות בגדר אורלה. זה פירוש למדני נפלא של הרב מבריסק. אבל יש פה רעיון נפלא. ברית קורטים בשניים. אני קורט ברית עם חברי. אבל אף אחד לא קורט ברית לבד. לא שמענו מעולם שאומה קורטת ברית עם עצמה. אומות קורטים ברית אומה עם אומה. זה מה שנאמר אצל אברהם אבינו, וקרות אמו הברית. אברהם אבינו יכל לעשות ברית מילה עוד לפני שנצטווה. אבל ברית מילה זה קריטת ברית, זה לכרות ברית. ולכם שלקרות ברית צריך לחכות שהשם מצווה אותו, ואז הוא קרת ברית עם הקדוש ברוך הוא. אשרנו שאנחנו קרתנו ברית, והשותף שלנו לקריטת הברית זה הקדוש ברוך הוא. קרתנו איתו ברית, שעל זה נאמר, וקרות עמו הברית.